אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו, מי שמאמין לא מפחד, מתוך שער הביטחון שבספר חובות הלבבות לרבנו בחיי אבן פקודה עליו השלום. בפרק הקודם עסקנו בהרחבה במערכת היחסים של האדם המאמין והבוטח בינו ובין אויביו ומבקשי רעתו. דהיינו בשאלה, מה צריך להרגיש? לא מה צריך לעשות. מה צריך להרגיש בעל הביטחון כשהוא נתקל בשונאיו ובאויביו? אני מדגיש להרגיש ולא לעשות, כי באשר לעשייה כל אחד מאיתנו מצווה להתרחק עד כמה שניתן ממי שמבקש להזיק אותו, ולא לאפשר לו לעשות זאת ככל שהדבר תלוי בו, ולו בשל הסיבה שאם אדם יחטא כנגדו יענש, ומי שנענש אדם בסיבתו אינו נכנס במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. ולכן מבחינת המעשים אין הבדל בין הבוטח למי שאינו, שניהם אמורים להתרחק מכל היזק ופגע. אבל מה צריך להרגיש בעל הביטחון? בזה עסקנו בהרחבה. כעת עובר רבנו בחיי אל החלק הרביעי. מה היו שלושת החלקים הראשונים? ענייני גופו ונפשו, נכון? ענייני אשתו ובניו, וענייני הסובבים אותו שכולל את אוהביו, בני מזלו, אלה שמעליו, אלה שמתחתיו, ושונאיו. כלומר, אנחנו כבר נמצאים בתחנה הרביעית. אחרי שלמדנו איך צריך האדם הבוטח לנהוג בענייני בריאותו, גופו ונפשו, איך אדם צריך לנהוג בענייני פרנסתו ופרנסת בני ביתו, כיצד הוא צריך להתייחס ולהתנהג ולהרגיש כלפי הסביבה, כעת אנחנו עוברים אל החלק הרביעי. מהו החלק הרביעי? אז בואו נחזור להתחלה. בתחילת פרק ד' לימד אותנו רבנו בחיי שהדברים שחייב המאמין לבטוח בהם על הבורא כוללים אותם שני מינים. כלומר, יש שני תחומים שבהם מידת הביטחון אמורה לבוא לידי ביטוי. אחד, דברי העולם הזה, והשני, דברי העולם הבא. האם עסקנו כבר בדברי העולם הבא? לא. זאת אומרת שעדיין אנחנו עסוקים באחד, כלומר בראשון, בדברי העולם הזה. אבל הוא מדגיש ואומר שגם בדברי העולם הזה יש שני חלקים. אחד, ענייני העולם לתועלות העולם הזה, והשני, ענייני העולם הזה שהם לתועלות העולם הבא. וענייני העולם לתועלות העולם הזה יחלקו לשלושה חלקים. תועלות גופו, תועלות תרפו, ותועלות בני ביתו, קרוביו, אוהביו ושונאיו. בסדר? עד כאן עסקנו בחלק האחד, שהוא דברי העולם הזה. עכשיו אנחנו עוברים לחלק הבא. ופירוש החלק הרביעי, בענייני חובות הלבבות והאיברים שהאדם מתייחד בתועלתם ונזקם. וזה כצום וכתפילה וכסוכה וחלולה וחציצית ושבירת שבת והמועדים. על מה מדבר כאן רבנו בחיי? על איזה סוג של מעשים? מצוות שבין אדם למקום. נכון מאוד. מה מיוחד בתחום הזה שנתגדר ונתייחד לעצמו? אני חושב
אתה אומר? השכר לעולם הבא, אבל יש גם השפעה לעולם הזה. שהרי יש מצוות שאדם אוכל פירותיהם גם בעולם הזה, נכון? אתה צודק. אבל מה שמיוחד במצוות האלה, זו התנגשות רעיונית בין כל מה שלמדנו עד עכשיו לדברי חז"ל. בכל מה שלמדנו עד עתה, למדנו שהמעשים של האדם, איזו בחינה יש להם? המעשים שעושה הבוטח, איזה כותרת אנחנו נותנים למעשים הללו? כן, אבל הם אלה שמבצעים את הפעולה או שמישהו אחר מבצע אותה? הוא מבצע. המעשים שהאדם עושה לבריאות גופו, נפשו, פרנסתו, פרנסת בני ביתו, אלו מעשים שנמצאים תחת הכותרת השתדלות. איך הגדרנו את המילה השתדלות? חובה שהאדם מחויב בה או כדעת רבנו בחיי משתי סיבות, או כדעת רמחל מסיבה אחת. או כדעת רמחל משום שנתקלל ולא יכול לזכות לקבל את השפע לא הוא זוכה, אלא אם כן יתאמץ עבורו, וזו כללה שנתקלל באדם הראשון לאחר החטא, או כדברי רבנו בחיי, שלשיטתו חובת ההשתדלות הייתה מוטלת על האדם עוד לפני החטא, שנאמר לעובדה ולשומרה. מדוע איפה לפי רבנו בחיי מצווה האדם להשתדל? אחת, כדי שלא יבעט, כלומר, כדי שיהיה עסוק ביישובו של עולם ולא יבעט מחמת הטובה, כפי שכתוב, וישמן ישרון ויבעט. והסיבה השנייה, כדי לקדש את העולם הזה ולהחזיר את האלוהות לתוך הטבע, לייחד קודש בריחו ושכינתי. נכון? כך למדנו. אבל המעשים שהוא עושה כשלעצמם, הם לא מעלים ולא מורידים כי הוא זה, באשר לשאלה האם יתבצעו או לא יתבצעו. הוא רק משתדל. ההצלחה והכישלון אינם תלויים בו. עד כאן ברור? במה שונות מצוות שבין אדם למקום מכל מה שעסקנו עד עכשיו? ההשתדלות מחויבת, זה נכון. זה נכון, ההשתדלות מחויבת. אלא שבמצוות שבין אדם למקום יש התנגשות פנימית. הרי במעשים האחרים למדנו שיש את ההשתדלות ויש את הגזרה. כלומר, מזונותיו של אדם קצובים לו. הקדוש ברוך הוא זה שמנהל את עולמו. ואתה משתדל או מסיבה זו או מסיבות אלו. אבל הכל בידיו. כשאנחנו מגיעים למצוות שבין אדם למקום, אנחנו נתקלים בחידוש עצום. שיש אנשים שהחידוש הזה הוא אסונם, וישנם אנשים שהחידוש הזה הוא תקוותם הגדולה. דרש, אומרת הגמרא, רבי חמא בר חנינא. רבי חמא בר חנינא דורש דרשה ואומר כך, אותו מלאך הממונה על ההיריון, לילה שמו. כלומר, המלאך הזה שממונה על ההיריון, קוראים אותו לילה. סיפר לי חבר שבמשך שנים היה, הוא ואשתו היו חסוכי בנים. והוא סיפר לי על התלאות הגדולות, על הקשיים, על האיסורים, על האכזבות. ובסוף הוא אמר לי, אני אומר לך משהו, אתה יכול להשתמש בו. וזה פלאי פלאים. לא, אל תצפו עכשיו לסגולות או דברים כאלה, משהו אחר לגמרי. עם כל הידע האדיר שיש לרופאים, לא אחד מהם ולא שניים, והוא היה אצל הרבה, אמרו לו,
שהשאלה האם ההיריון ייקלט או לא ייקלט, אין לרופאים שום ידע בזה. הם גם לא יודעים מהן הסיבות שגורמות לכך או לכך. זאת אומרת, הם עושים את כל מה שהם יכולים עד אותו רגע. מאותו רגע הם מרימים ידיים. אם ייקלט ההיריון או לא ייקלט, לאלוהים פתרונים. אותו מלאך הממונה על ההיריון, לילה שמו. אומר רבי יצחק ערמה בספרו עקדת יצחק, עליו השלום. למה המלאך הזה נקרא לילה? שהרי מדובר בדרשה. דרשה למדנו צריך לדרוש. אז אם רבי חמה בר חנינה הגדיר את המלאך הזה לילה, יש לכך סיבה. והוא משיב. לעולם לא נדע את החשבון מדוע אדם מגיע לעולם הזה עם תכונות A ואדם אחר מגיע עם סט תכונות B. כלומר, אנחנו כבני אדם לא יכולים להשיג מדוע בני אדם נולדים כפי שהם נולדים. פעם אנשים האמינו שהאדם נולד דף חלק, וכל מהותו ואישיותו הם בסך הכל השתקפות של מה שעבר עליו בחייו. טבולה רסה. היום אנחנו יודעים שהאדם לא נולד דף חלק. אז למה הוא נולד עם דף שכתוב בו כך, ופלוני נולד עם דף שכתוב בו אחרת? לילה שמו. לעולם לא נדע. חכמי המקובלים מסבירים לנו למה לא נדע. כיוון שהתכונות שאיתם האדם מגיע לעולם ניתנו לו כדי לתקן את אשר קלקל בגלגולים קודמים, וכיוון שהגלגולים הקודמים נעלמים מאיתנו כדי לאפשר את על האדם את הבחירה, לכן לילה שמו. אבל לילה שמו. והוא נוטל לאותה טיפה ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא, ואומר לו, ריבונו של עולם, טיפה זו, מה תהה עליה? חכם או טיפש, גיבור או חלש, עשיר או עני. שלושת הדברים שהאדם רץ אחריהם כל ימיו. בריאות, גיבור או חלש, חוכמה, חכם או טיפש, וזוזים. עשיר או אני. זהו. זה נקבע. גיבור או חלש, עשיר או אני, חכם או טיפש. כלומר, האדם מגיע לעולם עם נקודות פתיחה. הוא יוכל להעצים אותם. הוא יוכל להגיע מטיפשות לחוכמה. הוא יוכל להגיע מעוני לאושר. אבל יש גבול לאן הוא יוכל להגיע, לפי נקודת הפתיחה שלו. לא כולם נולדים פסנתרנים, ולא כולם נולדים ציירים. אבל מי שירצה להיות צייר מאוד, יצליח ללמוד ציור ולצייר. אולי הוא לא יהיה ון גוך, או פיקאסו, או רמברנט, אבל הוא יהיה צייר. כלומר, המנעד שבו ניתן לאדם את האפשרות לקבוע, תלוי בנקודת הפתיחה. של חכם או טיפש, גיבור או חלש, עשיר או אני. אבל צדיק או רשע, לא נאמר. שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. כלומר, כל מה שקשור למערכת היחסים בין האדם לקונו, למרחק או לקרבה של האדם לקדוש ברוך הוא, לשינוי הצורה או להשתוות הצורה, כפי שמבאר בעל הסולם, בנקודה הזאת אף אחד לא מתערב, לא בני אדם ואפילו לא הבורא יתברך. שאלו פעם את האדמו"ר צמח צדק מלובביץ'
משכילים בתקופתו. אם הקדוש ברוך הוא כל יכול, אם הוא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה. קוראים את השאלה הזאת? אז מה התשובה? כאילו מחשבותיי מחשבותיכם, ואי אפשר להכיל על הקדוש ברוך הוא את החוקים שהוא הכיל על בני אדם, והן תשובות נכונות. הצמח צדק אמר להם, בוודאי שהוא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה. הוא גם ברא אבן כזאת. הבחירה. כלומר, עצם האפשרות שהניח הקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו בפנינו, לבחור, כשהוא מבטיח לנו שלא יתערב בבחירתנו, זו מציאות שכביכול אין הבורא יכול להתערב בה. שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. חוץ מפעם אחת, שהיא יוצאת מן הכלל וללמד על הכלל כולו יצאה, וזו התערבות השם יתברך בבחירת פרעה. שגם אותה מנסים הראשונים להסביר, לא כהתערבות ממש, אלא כאיזון לנקודת הבחירה. אבל כפשט הדברים זו התערבות. כלומר, בכל מה שקשור ליראת שמיים שלך, הקדוש ברוך הוא לא מתערב. מיקו, אפשר לקבל רמב״ם, אפשר לקבל מסכת אבות תלמוד? הרמב״ם מרחיב בכך מעט בהקדמה למסכת אבות בשמונה פרקים. זה בעבודה זרה, בסוף עבודה זרה. יש? יופי, תודה רבה. כותב הרמב״ם כך, אין משהו יותר גדול. הוא מסביר לנו בפרק שמיני שכל מעשי האדם נתונים לבחירתו. וכך הוא כותב. אין גמרא יותר גדולה קצת? אם לא, אני צריך לקנות משקפיים. זה קצת יותר טוב נראה לי, כן. כן, זה קצת יותר טוב. כותב הרמב״ם, אי אפשר שיוולד האדם מתחילת עניינו בטבע בעל מעלה ולא בעל חיסרון. כמו שאי אפשר שיוולד האדם בטבע בעל מלאכה מן המלאכות. אדם לא נולד צייר, הוא גם לא נולד פסנתרן וגם לא נגר. הוא נולד עם כישורים. בהיות פעולה אחת מהם יותר קלות עליו מפעולה אחרת.
והמשל שיהיה האדם נוטה מזגו אל היובש, ועם, ועם עצם מוחו זך והלחות בו מעט, יקל עליו לגרוס ולזכור ולהבין עניינים יותר מבעל לחל לבנה וכולי. כלומר, אומר הרמב״ם, אדם לא נולד, זה עוד יותר טוב, מצוין, אנחנו מתקדמים. זה יותר טוב. אי אפשר שיוולד האדם מתחילת עניינו בטבע בעל מעלה ולא בעל חיסרון. כמו שאי אפשר שיוולד האדם בטבע בעל מלאכה מן המלאכות. אבל אפשר שיוולד בטבע מוכן למעלה או לחיסרון. זאת אומרת, אדם לא נולד נגר, אבל הוא יכול להיוולד עם הכנה לנגרות. עם כישורים. בהיות פעולה אחת מהם, יותר קלות עליו מפעולה אחרת. והמשל בו. כשיהיה האדם מזגו נוטה אל היובש, טוב, הוא מדבר כרגע במונחים רפואיים של ימי הביניים, ויהיה עצם מוחו זך והלחות בו מעט, או אדם כזה יקל עליו לגרוס ולזכור ולהבין העניינים, יותר מבעל לך לבנה רוב הלכות במוח. אבל אפילו האדם הזה, עם ריבוי הלכות, אם יונח האיש ההוא המוכן במזגו אל זאת המעלה בלתי ללמוד כלל, אפילו האדם שיש לו כישורים לחוכמה, אם הוא לא ילמד ולא יעורר כוחותיו, יישאר שחל בלי ספק. כלומר, הוא יהיה גאון בטיפשות. וכן, כשילמדו ויבינו זה עב הטבע, רוב הלכות, זאת אומרת, זה שמתקשה בהבנה, אבל ילמדו אותו וישקיעו בו, ידע ויבין, אבל בקושי. זאת אומרת, יכולים לשבת שני ילדים בכיתה, אחד עם הפרעות קשב וריכוז, אחד בלי הפרעות קשב וריכוז. שניהם, אם יתאמצו, ידעו. הם לא נולדים יודעים. הם נולדים עם כישורים, יותר או פחות. אבל אם הם יתאמצו, שניהם ידעו. ההבדל ביניהם שהראשון מתאמץ מעט, והשני, בשביל להבין את מה שהראשון יתאמץ במעט, יצטרך להתאמץ הרבה. ועל זה המין עצמו ימצא איש שמזג ליבו יותר חם ממה שצריך, ויהיה גיבור, דהיינו מוכן לגבורה, אם ילמדו הגבורה. ואחר מזגו ליבו יותר קר ממה שצריך, והוא מוכן לצד המורח והפחד. וכשילמדו וירגילו, יקבלה מהרה. ואם יכוון בו הגבורה, לא ישוב גיבור רק בקושי גדול, אבל ישוב כשירגילו בלי ספק. יש אנשים שיש להם נטייה לפסימיות. יש אנשים שיש להם נטייה לאופטימיות. כי כך המבנה הנפשי שלהם נולד. אבל אם האופטימי יתקל במציאות יותר מדי, הוא יהפוך לפסימי. או אם נצליח לסלק מן הפסימי את הראייה השלילית שלו, הוא יוכל להיות אופטימי עד גבול מסוים. את פה בסדר? כלומר, מה שהרמב״ם מלמד אותנו, זה אדם לא נולד דף חלק. הוא גם לא נולד מושלם, הוא גם לא נולד בעל מקצוע, אבל הוא נולד עם כישורים. והכישורים הללו הם הלילה שעליו מדבר רבי חמה בר חנינה. בסדר? ואומנם, כותב הרמב״ם, בארתי לך זה, למה? שלא תחשוב השגעונות אשר ישקרו בהם חכמי הכוכבים אמיתיות. דהיינו, אתה יודע למה כתבתי לך את זה? שלא תקרא הורוסקופ. שלא תאמין לדברי ההבל והשגעונות של האסטרולוגים. שלא תחשוב שזה אמיתי. כי יחשבו שמולד האדם ישימהו בעל מעלה או בעל חיסרון, ושהאיש מוכרח על המעשים ההם בהכרח. כלומר, האסטרולוגיה או האסטרולוג טוענים שתי טענות. אחד, שהמזל קובע את התכונות והכישורים. שניים, שהמזל קובע מה יהיה.
ושניהם הבל. לפי רבי חמא בר חנינא מובן גם למה. כלומר, לפי דברי הרמב״ם, אתם יודעים למה רבי חמא בר חנינא אמר שאותו מלאך ממונה על ההיריון לילה שמו? כי אם הכישורים של האדם והסיבה מדוע כל אחד זוכה בהם נעלמים מאיתנו, זה אומר שהאסטרולוגיה היא שקר. כי הרי מה האסטרולוג טוען? שהוא יודע במה תלוי המצב הנפשי או הכישורים שהאדם נולד איתם. ועל זה בדיוק אומר רבי חמא בר חנינא, לא נכון. לילה שמו. חכם או טיפש, גיבור או חלש, עשיר או עני. ברור. כשאתה משלם לבן אדם כסף, אתה מתייחס למה שהוא אומר. אמנם אני יודע, אומר הרמב״ם, שהדבר המוסכם עליו מתורתנו מפילוסופי יוון, כמו שהמתיאו טענות האמת, בהכרח, כמו שהמתיאו טענות האמת, מהתורה וגם מן הפילוסופיה, שפעולות האדם כולם מסורות לו, לאדם. אין מכריח אותו בהם ולא מביא אותו זולת עצמו כלל. זאת אומרת, אף פעם לא תוכל לטעון זה גדול ממני, זה חזק ממני, לא עמדתי בזה, אינני מסוגל לעמוד בזה. אין מכריח אותו בהם, ולא מביא אותו זולת עצמו כלל. כל האחריות עליך. שייתה הוא לצד מעלה או לצד חיסרון, אלא אם כן יהיה לו הכנת המזגים לבד, כמו שביארנו שיקל לו עניין או יכבד. אבל שיתחייב פעולה מהפעולות, או שיהיה בו נמנע, אין זה כלל. אם הוא אומר, שמה, יש לי נטייה, נולדתי עם תכונות, זה אפשרי. אבל האם זה מכריח אותך? התשובה היא לא. ואילו האדם היה מוכרח על פעולותיו, יהיו בטלות מצוות התורה ועזרותיה. אם האדם מוכרח במעשיו, מה טעם יש לצוות את מי שאתה יודע מראש שלא יכול לעמוד בזה? והיה הכל שקר גמור, אחר שאין בחירה לאדם במה שיעשה. וכן היה מתחייב ביטול הלימוד וההתלמדות, ולימוד כל מלאכת מחשבת. היה כל זה הבל ולבטלה, אחר שהאדם אי אפשר לו כלל מפני הגורם המכריח אותו מחוץ לזולתו. כלומר, אם הטיפשות מוכרחת, אז בשביל מה אתה מלמד אותו? ואם החוכמה מוכרחת, בשביל מה אתה מלמד אותו? זאת אומרת, כל מנגנון החינוך מבוסס על העיקרון שהאדם הוא חופשי. נכון? והיה הגמול והעונש גם כן עוול, איזה גמול? גם. והיה הגמול והעונש גם כן עוול גמור. אין ממנו קצתנו לקצתנו, אין מהשם יתברך לנו. לא רק גמול שבן אדם למקום, גם הגמול המשפטי שבן אדם לחברו, גם הוא לא מוסרי. שזה שמעון שהרג לראובן, אחר שזה מוכרח שיהרוג. וזה מוכרח שיהרג, למה נהנה שמעון? ואיך ייתכן עליו גם כן יתברך, צדיק וישר הוא, שיענישהו על פועל שאי אפשר שלא יעשהו? טוב, אז תגיד לי, מילא בני אדם, מישהו פעם שאל את פרופסור לייבוביץ', אם אין לנו הוכחה שהאדם הוא בעל בחירה, איך השופט שופט את הנאשם? הרי הנאשם יכול לומר לו,
אדוני השופט, אינני השם. מפני מה אתה שופט אותי? הרי אתה מסכים שלפי המשפט שעל פיו אתה שופט אותי, אתה לא יכול להעניש ולשפוט אדם שאינו אחראי למעשיו, אדם שאינו יודע להבחין בין טוב לרע, אז מדוע אתה שופט אותי? יש לך יכולת להוכיח מעבר לספק סביר שאני בעל בחירה? אז פרופסור לייבוביץ' ענה על זה תשובה לייבוביץ'ית, אבל היא לא מקדמת אותנו לשום מקום. הוא אומר לו ככה, נאשם יקר, ממה נפשך? אם יש לאדם בחירה, בחרת לחטוא, ואני בבחירתי שופט אותך ומעניש. ואם אינך בעל בחירה, ועל כן חטאת, גם אני אינני בעל בחירה, ועל כן אם אני שופט אותך, אומר הדבר שמוכרח אני לשפוט אותך. בסדר? שזה נחמד, אבל זה לא מקדם אותנו לשום מקום. אומר הרמב״ם, זה תשובה של בני אדם. הגמול יהיה דבר פגום גם בן אדם לחברו וגם בן אדם למקום. והוא מביא את בן אדם לחברו, ואחר כך הוא עובר לקדוש ברוך הוא. למה? כי הוא אומר, טוב, אז על בני אדם אין לנו שאלות, כי הם בני אדם. אז גם אם הם לא מבינים וגם אם הקום אצלם, הם עושים. אבל הוא יתברך ויתעלה שמו, אומר הרמב״ם, ואיך ייתכן עליו גם כן יתברך, צדיק וישר הוא, שיענישהו על פועל שאי אפשר לו שלא יעשהו. וכי אפשר שהקדוש ברוך הוא, שהוא צדיק וישר, יעניש אדם על פעולה שהוא היה מוכרח לבצע. בוודאי. אמנם, אומר הרמב״ם, האמת אשר אין ספק בו. תקשיבו לרמב״ם. האמת אשר אין ספק בו. שפעולות האדם כולם מסורות לו. אם ירצה יעשה, ואם לא ירצה, לא יעשה, מבלי הכרח שיכריחהו עליו. אוטונומיה מוחלטת. ומפני זה היה ראוי לצוותו. ואמר בחומש דברים, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, ובחרת בחיים, ושמה בחירה לנו בהם, וחייב העונש למי שימרה, והגמול למי שיעבוד. מה זה ושמה בחירה לנו בהם? מה זה בהם? וכי בהם הכוונה במעשים, וחייב העונש למי שימרה והגמול למי שיעבוד, אם תשמעו ואם לא תשמעו, וחייב הלימוד וההתלמדות שנאמר ולימדתם אותם את בניכם, ולימדתם אותם ושמרתם לעשות וכל מה שבא בלימוד המצוות, וחייב גם כן ההכנות כולם, כמו שכתוב בתורה, כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגיך, ולא תשים בדמים בביתך. וכן מה שכתוב, פן ימות במלחמה. מה זה ההכנות? השתדלות. עד כאן ברור? זאת אומרת, יש לנו פה פסקה גורפת של הרמב״ם, כל המעשים של האדם כולם נתונים לבחירה. הרמב״ם אומר שכמובן הפילוסופים, לא כולם, אבל יש פילוסופים שאומרים כך. אגב, יש פילוסופים יוונים שאמרו שהבחירה היא חיסרון לאדם ולא מעלה. כי אם המטרה היא להגיע לאלוהות, ומה שגורם לאדם לא להגיע זה המידות הרעות והמעשים והבחירות הלא טובות. אם האדם היה נטול בחירה, הוא היה דבוק בבורא. ולכן הבחירה היא חיסרון, משום שהיא מאפשרת לאדם להיכשל. נכון? נכון או לא? כן, נכון בשבילי.
זה לא נכון. נחזור להתחלה. נחזור להתחלה. לאן אנחנו שואפים להגיע? לדבקות בבורא. כשאדם דבוק בבורא, יש לו בחירה או אין לו בחירה? אין לו. כשאדם דבוק בבורא, אין לו בחירה. אז מהי הפסגה שאליה אנחנו שואפים להגיע? עיבוד הבחירה. נכון? בסדר, אבל זה, אבל המצב שאליו אנחנו שואפים להגיע הוא מצב שאין בו בחירה. כן. אז הפילוסופים צודקים. הבחירה היא חיסרון. אבל זה לא נכון. ההגעה אל הדביקות היא מעלה, כיוון שהאדם הגיע אליה בכוח בחירתו. אם האדם היה מגיע לדביקות שלא בכוח בחירתו, לא הייתה הדביקות מעלה לו. אלא מצב טבעי. ברור? לכן, אנחנו מאמינים שהדביקות בהשם היא התכלית, ושם באמת אין בחירה. כלומר, אנחנו שואפים להגיע למצב שבו האדם מאבד את הבחירה שלו. אבל אנחנו כל כך רוצים בחירה כדי שנגיע לשם בזכותה. ברור? אז עד עכשיו למדנו, וכך מלמד הרמב״ם, שהכל בידי אדם. נכון? אומנם. מה? לא הכל. אבל כותב הרמב״ם, מה שנמצא לחכמים עליהם השלום, והוא אומרם, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. נכון? למדנו את זה באחד השיעורים האחרונים. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אז אם הכל בידי שמיים, אז איפה הבחירה בסיפור? היא גם כן אמת. גם זה נכון. לומר, אומר הרמב״ם, כשאני אומר לך את המשפט הזה, אני מוסיף פסקה כדי שלא תתפוס אותי עם גמרות. מכיר את הגמרה? מה שנמצא לחכמים, אומרם, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, היא גם כן אמת. ונוטה לצד מה שזכרנו. דהיינו. אלא שהרבה פעמים יטעו בני האדם ויחשבו קצת פעולות האדם הבאות לבחירתו שהוא מוכרח עליהם. מה שחזל אומרים כאן זה מה שאני אמרתי לך. אבל דע לך שיש אנשים שמכאן לומדים משהו אחר. מה? שהרבה פעמים יטעו בו בני האדם ויחשבו קצת פעולות האדם הבאות לבחירתו שהוא מוכרח עליהם. בגלל המדרש הזה, יש אנשים שחושבים שיש דברים בחיים שלא נתונים לבחירתם. כמו? צר לי. הזיווג. זיווג פלוני. כלומר, עם מי נתחתן? יש אנשים שמאמינים שזה מהשמיים. אומר הרמב״ם. ואנחנו לא. רק יש אנשים, הרמב״ם לא מאמין זה מהשמיים, זיווג. הקדוש ברוך הוא יושב מזווק זיווגים, קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, 40 יום קודם יצירת הולד יוצאת בת כל הון בת פלוני לפלוני. אומר הרמב״ם, יחשבו קצת פעולות האדם הבאות לבחירתו שהוא מוכרח עליהם כזיווג פלוני, או היות הממון בידו. וזה בלתי אמת. זה לא אמיתי. זה לא נכון. זה בידו. זה לא בידי שמיים. כי זאת האישה אשר לקחה בכתובה וקידושין, והיא קשרה לו ולקחה לפריה וריביה, והיא מצווה. כשאדם נושא אישה, לשם מצוות פריה וריביה, נשיאת האישה קשורה למצוות או לעבירות? למצוות. והמצוות תלויות בבחירה? אז איך יכול להיות שמהשמיים מחליטים עם מי הוא יתחתן? או שמחליטים בכלל אם הוא יתחתן. כי אם יש מצווה להתחתן, וחוץ מיראת שמיים,
אז אם להתחתן או לא, זה רק בידיים של הבן אדם. והשם יתברך לא יגזור בעשיית המצווה. ואם יהיה בנישואין איסור, היא עבירה. הוא מתחתן עם גרושה והוא כהן. אתה שואל, איך אתה עושה דבר כזה? הוא אומר, שמה, זיווגו של אדם, זה משמיים. זה הנפש התאומה שלי. מה זה גיד לו? רגע, תגיד לו שזה לא בידי שמיים. אה, הבנתי. אז אם אתה מתחתן עם אישה שטוב לך איתה, זה מהשמיים. ואם אתה מתחתן עם אישה שלא טוב לך איתה, זה לא מהשמיים. ככה? זה לא רציני. אומר הרמב״ם, כיוון שהנישואין קשורים במצווה ועבירה, לא ייתכן אפילו לפי מי שסובר במדרש הזה שהכל בידי שמיים, אפילו הוא יסכים שלא ייתכן שזיווג הוא משמיים. ברור. וכן זה אשר גזל ממון פלוני או גנבו ממנו, או ייקה אותו וכיחש בו ונשבע עליו בשקר. אם נאמר שהשם יתברך גזר על זה שיגיע זה הממון לידו, ושיצא מיד זה האחר, כבר גזר בעבירה, ואין העניין כן. אומר הרמב״ם, אם תקשה עליי ממדרש חז"ל, שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, אומר לך שהמדרש הזה לא סותר את דבריי, כי אפילו לתעמיך אתה לא יכול ללמוד כך. כי הרי הנישואין קשורים למצווה ועבירה, והממון קשור למצווה ועבירה. אז תסביר לי בבקשה, למה זה קשור? להכל בידי שמיים או לחוץ מיראת שמיים? קשה, אומר הרמב״ם. אבל פעולות האדם מסורות לו, ותלויות בבחירתו בהם בלא ספק. ימצא המצוות והעבירות. כלומר, הפעולות של האדם שמסורות לו ותלויות בבחירתו, זה המצוות והעבירות. זה רק בידיים שלו. בסדר עד פה? ואם יהיה בנישואים איסור, סליחה. כי כבר ביארנו בפרק השני, שמצוות התורה והזהרותיה הם בפעולות אשר לאדם בהם בחירה, שיעשם או שלא יעשם. פרק שני משמונה פרקים, הרמב״ם אומר, למה אין מצוות ועבירות בדמיון? נגיד, אסור לחלום על דובים לבנים. למה אין מצווה כזאת? כי אין שליטה על זה. אי אפשר להגיד לאדם, אל תעכל חזיר. אפשר לומר לו, אל תאכל. כי על זה יש לו שליטה. בסדר, אבל קודם כל מדבר מצוות מן התורה. אבל פעולות האדם מסורות לו ותלויות בחירתו בהם בלא ספק ימצא המצוות והעבירות, כי כבר ביארנו בפרק השני שמצוות התורה והזרותיה הם בפעולות אשר לאדם בהם בחירה שיעשם או שלא יעשם. ובזה החלק מן הנפש תימצא יראת שמיים. ואינה בידי שמיים, אבל נבשרה לבחירת האדם כמו שביארנו. טוב, אבל מה עם כל מה שלמדנו? אם כן, מה הוא אמרה מכל בידי שמיים? שאלה מובנת? אומר הרמב״ם, קודם כל ככה. עכשיו בוא נבדוק, אז מה זה הכל בידי שמיים? אמנם ירצו בו העניינים הטבעיים אשר אין בחירה לאדם בהם. כגון, אם יהיה שחקן כדורסל או כדורגל, סליחה, אם יהיה ארוך או קצר, גבוה או נמוך, או רדת המטר או עצירה, או הפסד האוויר או זכותו, וכיוצא בהם מכל מה שבעולם, זולת תנועת האדם ומנוחתו. כל מה שתלוי ברצון, נתון לבחירה. כל מה שלא תלוי ברצון, לא נתון לבחירה. איך תיוולד? מה יהיו הנתונים הגופניים שלך? זה לא תלוי בבחירה. זה בידי שמיים. אבל כל מה שקשור לרצון, תלוי בבחירה.
כלומר, אם עלה ברצונך, אתה יכול לבחור כך ויכול לבחור אחרת. אתה יכול להגשים את הרצון ואתה יכול לכבוש אותו. ואומנם זה העניין אשר ביארו חכמים, שהמצוות והעבירות אינם בידי שמיים, ולא ברצונו, אבל ברצון האדם, נמשכו בזה אחר דברי ירמיהו, והוא אמרו, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. שהרעות הם המעשים הרעים, והטוב הם המעשים הטובים. ואמר שהשם יתברך אינו גוזר על האדם לעשות רע או טוב. ואחר שכן, ראוי לאדם להתעונן ולבכות על מה שעשה מן החטאים והעבירות אחר שפשע ברצונו. ואמר ירמיהו, מה יתעונן אדם חי גבר על חטאיו? ואחר קשה ואמר, שרפואות זה החולי בידינו, כי כמו שפשענו בבחירתנו, כן לנו לשוב ממעשינו הרעים. ואחר כך אמר, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה עד השם, נישא לבבנו אל כפיים אל אל בשמיים. בסדר? עד כאן הרמב"ם מסביר לנו שבכל מה שקשור למצוות ועבירות, לרצון של האדם, כלומר לאותו תחום ברצון שנתון להחלטת האדם, שם אין התערבות של הקדוש ברוך הוא בהחלטת האדם. רק שנייה. מה? שאמר באותו תחום, יש פה כוכבית שיש בתוך הרצון משהו שהוא לא נתון לבחירתו? לא. לא, לא, לא. הוא רוצה להיות גבוה. הוא רוצה. בסדר, הוא רוצה. כך כותב הרמב״ם. למה הבאנו דברי הרמב״ם? כדי לחדד את העיקרון שהכל על הכתפיים שלנו. שבשביל אנשים מסוימים זה אסון, ובשביל אנשים מסוימים זה תקווה, זו תקווה גדולה. בשביל מי שרוצה להצליח זו תקווה גדולה, ובשביל מי שרוצה להתעצל ולהיכשל זה פשוט אסון. כי אין לאן לברוח. אין הדבר תלוי אלא ומכאן עולה שאלה גדולה. למה הבאנו כאן את הדברים? כי רבנו בחיי מלמד אותנו על מידת הביטחון. אז כל עוד אנחנו מדברים על השתדלות וגזרה, אנחנו אומרים מזונותיו של אדם קצובים לו וכל הדברים האלה, ואתה רק צריך להשתדל. אבל כשזה הגיע למצוות, אין גזרה. אם אין גזרה, זו השתדלות מה שאני עושה? או שאני עושה את הדברים. כשאתה הולך להתפרנס, אני אומר לך, מה אתה חושב? אתה מתפרנס? בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה. אני מי אני? אני רק עושה השתדלות. זה נכון בכל מה שקשור להכל בידי שמיים. אבל במה שקשור ליראת שמיים, האם הפעולות שלי הן תחת כותרת של השתדלות? זהו. השם עושה את המצוות. אז איפה מידת הביטחון באה לידי ביטוי במימד שבו יש רק אני ואין עוד אף אחד? לכן מייחד רבנו בחיי פרק למצוות הללו. והוא מלמד אותנו בקטע הזה איפה המקום שלנו ואיפה המקום שלו. שאפילו במצוות שבין אדם למקום, שהם בבחינת יראת שמיים, גם במקרה הזה יש השתדלות ויש מעשה. יש מה שתלוי בנו ויש מה שלא תלוי בנו. וזו הייתה הכוכבית. נרחיב בעזרת השם בפעם הבאה. עד כאן להיום.